כן, אנחנו בסיפור של דברי לשון הרע, האם מותר לספר, מה מותר לספר ומה אסור לספר. אומר הרב בחפץ חיים, אומר, על השומע להתייחס בספקנות לדברי גנאי אודות החותם. על אף שמותר לספר בגנותו של החותם בזדון, אבל אסור לשומע לקבל את הדברים כאמת מוחלטת. עליו להתייחס אליהם כאל ספק עד שיתברר אמיתותם. רק אם אותו אדם ידוע כבעל עבירה והוא מוחזק כרשע, רשאי השומע לקבל כאמת את אשר שמע בעצמו. זאת אומרת, רק אז מותר לך באמת לקבל את הדברים, האדם שבאמת מוחזק, שהוא עובר עבירה במזיד ובשת נפש, מותר לך לקבל את הדברים כדי להעיר לו, כדי לחזק אותו, כדי... אתה שומע כדי שלא יעשה את הדברים האלה עוד הפעם, אז לכן מותר לך לשמוע כדי להוכיח אותו. לפרסם ברבים את המסרב למלא את פסק בית הדין. יש אדם שפסקו לו בית דין לעשות דבר מסוים, להחזיר את הכסף או להחזיר את העבדה, להחזיר. אבל אדם הזה מסרב לפסק דין. הוא לא רוצה לשמוע על הבית דין מה שהם פסקו. מה הדין? זאת אומרת הגמרא, שמותרת לספר בגנותו של אותו סרבן ולרשום אותו בספר הזכרונות כדי שהוא יתחזק לקיים את הפסק.